שלום בנות, נעשה שיעור רגיל קצת בעמידה ובישיבה הרבה. אז בואו קודם כל לנשום כמה נשימות ארוכות ומלאות. אולי לשאוף דרך האף ולנשוף דרך הפה. ורק לעשות פיסוק קטן בין הרגליים, ברוחב הכתפיים, ברוחב מפרקי הירכיים. קצת לעמוד בברכיים כפופות, לא מאוד, קצת כפופות. ולהרגיש את המשקל על כפות הרגליים. האם יותר על העקבים, יותר על הכריות והבעונות? ואפשר קצת להעביר את המשקל קדימה ואחורה. רק להרגיש שפעם טיפה יותר חזק מרגישות את הרצפה בעקבים, ופעם יותר בכריות ובבעונות. ולעזוב את זה, להיות באמצע. האם זה אותו אמצע כמו קודם? עכשיו תנסו להעביר משקל ימינה ושמאלה. שתרגישו שפחות או יותר שווה כל הזמן המגע עם הרצפה בכריות ובבעונות ובעקבים של שתי הרגליים, אבל כמו שאני עושה ברגליים, הרגליים עושות. אפשר לעשות גם בידיים, גם אתן, כדי להרגיש את ההקבלה בין הידיים לרגליים. ואפילו עכשיו להגזים את העניין הזה קצת, שפחות הזיזו מצד לצד, ויותר תרגישו שממש עומדות פעם על שוליים בצד אחד, ימינה בשתי הרגליים ופעם שמאלה בשתי הרגליים. נמשיך עם נשימות קלות, רגועות, אבל להמשיך לנשום כל הזמן. רגע, פשוט לנוח, לשקוע לתוך הרצפה בכפות הרגליים, להרגיש שגם הכתפיים שוקות והאצבעות נמשכות לכיוון הרצפה. לעומת זאת הראש ישר וכאילו הקודקוד נמשך לכיוון התקרה. בקלות. נמשיך עם זה קצת, אבל קודם תעשו תנועה, שוב, קדימה ואחורה קצת יותר, תשתפו את הידיים. כפי שאני עושה, תסתכלו. מתי השאיפה ומתי הנשיפה? האם זה בתיאום עם התנועה? כל עמוד השדרה נע קדימה ואחורה כמקשה אחת. ועכשיו, כמה פעמים, תנו לראש להשתתף ככה, אני מדגימה, אתן ממשיכות, אני מראה לכם
אני עושה רק עם הראש כרגע, אני עושה עם כל הגוף. אבל הסנטר והמצח ממש ביחד. אתן יכולות גם עם היד. אולי עם הידיים מאחורה. ונעזוב את זה. רק לשים לב, מה מרגיש שונה? והאם עם הזמן נהיה יותר קשה להיות בעמידה או יותר קל? יש לנו עוד מעט בעמידה לפני שנשב. קודם כל נמשיך נחזור לתנועה מצד לצד, לא זה, משוליים לשוליים, אבל הפעם, סליחה שאני לא מזיזה את הטלפון כי לא יודעת כמה זה יעזור, אבל עיקר התנועה זה של כפות הרגליים, אבל אני מראה לכם גם בידיים, ואתן יכולות גם בידיים. הפעם, כל פעם שמגיעים לצד, לכופף את הבעונות כמו שאני עושה עם אצבעות היד, פנימה, לכיוון העקב. וכאן אתן כן רואות את הברכיים, קצת לכופף, בזמן שמכופפות את הבעונות. ממש להישען על העקב, על שוליים של שתי הרגליים או על ימין ושתי הרגליים ביחד. השמאל, סליחה אם אני מסתירה את הפנים. יופי. לעזוב את זה, לא כל כך פשוט, אפשר לתרגל גם אחר כך. איך זה פשוט לעמוד. שימו לב לקו בין הקודקוד לנקודה בין כפות הרגליים, בין העקבים. אפשר קצת. תמיד אגב בין תנועה לתנועה. זה נעים לבדוק מה קורה בצוואר, בעורף, בפנייה ימינה שמאלה. נעשה עוד דבר אחד בעמידה, נסדר את הרגליים, לראות שהן מקבילות ובאותו מקום, באותו מקום שמקביל לכתפיים, למפרקי החיים שהם קצת פנימה כאן. וקצת לקפל ברכיים ולעלות על הכריות, לא על הבעונות, לרדת ולקפל עוד פעם. אז עכשיו בעלייה להכניס אוויר, הרבה אוויר, והכל עולה, כל עמוד השדרה כאילו נמשך לכיוון התקרה, ולחזור. בזמן שעמוד השדרה לכיוון התקרה, ואתן יכולות גם להזיז את הידיים ככה, אבל הכתפיים עצמן יורדות בזמן העלייה של כל היתר, כאילו תנועה הפוכה. אני מרגישה שבזמן שאני עולה על הכריות, לא לגמרי על הבעונות, שיש משקל על הכתפיים. עוד פעם. יופי. תראו איזו הכנה טובה לשבת. אני הכנתי מראש, אבל אם אין לכן, אז תביאו כיסא או תעמדו ממש ליד ספה או משהו, ואולי אני אצטרך להזיז את הטלפון, אבל תסתכלו איך אני שם את הידיים על המושב, ואני מקפלת את הברכיים, סליחה על הרעש, מקרבת את הטלפון. אני יושבת
על עצמות הישיבה. במצב הזה אפשר להכניס אפילו את הידיים מתחת ולהרגיש את העצמות ששם. ואצלי זה די קל כי זה ספה. ופשוט לשים את כפות הרגליים שוב במרחק פיסוק נחמד של... זהו, יותר טוב. רוחב כתפיים, ברכיים, העקבים אותו דבר, אותו מרחק. וזווית שבערך 90 מעלות בברכיים. גם במקרה, אבל זה הולך להשתנות. עכשיו זוכרות את השיעור האחרון שעשינו. עשינו שיעור על הרצפה עם הרבה עבודה בקרסול. ואפילו עשינו כזה דבר בשכיבה על הרצפה, ששמות את הקרסול על הברך. נעשה את זה שוב, בבקשה. קרסול על ברך, זאת שזה ברך, כאן הקרסול. וכמה פעמים, כאילו פוינט פלקס, אבל עם כפיפה. בבעונות. כאן. בעצם גם עם הפוינט, במקום לעשות פוינט בבעונות, כאילו לעמוד עליהן, כמו שעמדנו בעמידה. אז ככה. שפה נוצר גם זווית, לא יוצא 90%, אולי 45 המעלות. אז כמה פעמים כופפות את הבעונות פנימה וכאילו מביאות את הבעונות לכיוון הברך. לעזור. עכשיו להפנות כאילו מסובבות את כל הרגל. אפשר להשתמש בידיים. בלי לעשות את כל העניין הזה עם הבעונות, רק לסובב מהקרסול, מהעקב, כאילו העקב מצייר קו על הרצפה ובעונות על התקרה, או על הקיר ממול יותר נכון. לראות אם אפשר לשבת בנוחות ככה. סתובב טיפה. ולהתחיל לעשות עיגולים. פשוט. כל כף הרגל רפויה. והפעולה היא עיגולים בקרסול. ולהפוך את הכיוון. יופי. שוב, להיות ככה. לא, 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 לא. ונשתמש בידיים. לעשות קצת נדנדה. ולא להגזים. קטן, קטן. קצת משקל פה, קצת משיכה פה. ולהפך. שהידיים עושות את העבודה. שום יוזמה ברגל, במפרק הירך, אבל יש בעיקר תנועה במפרק הירך. עכשיו הקרסול בשקט. ובואו נגלוש עם הרגל, כך שיושבות ממש ברך על ברך. ככה לנוח קצת.
או איך שנוח לכם, אפשר לנוח קצת, ולהרגיש מה קורה במפרק הירך הימני, השמאלי. אמרתי איזה רגל משתמש, אז כל אחת אולי ברגל אחרת, וזה בסדר. חופש הבחירה. עכשיו, למדנו סוג של כאילו מסאז' לברכיים, נעשה את זה שוב. מה שחשוב זה לתת לראש ממש ליפול ולהיות תלוי. עכשיו במצב הזה, כאילו הסנטר נכנס פנימה לתוך בית החזה, ועצם החזה, גם נקרא לפעמים עצם המפתח, נכנס פנימה, ואנחנו בלי לחץ. עכשיו זה כאילו ראש תלוי שם, והידיים כאן, לצדדים, ולהסתכל על הידיים, להסתכל על הברך, להניע את הידיים ככה מהצדדים, כיוון הרגל, כיוון מפרק הירך, ומהר וחזק. הלחיצה היא כאן. וסיבובים לכיוון אחד, כיוון שני. זהו, זה. בזמן שהרגל כאן אפשר קצת, שימו לב לעצם הפתלה, הפיקה, וצד הזה של האגודל, כאן, לעשות סיבובים, וזה ממש לחיצה של החלק הזה, והחלק הזה, סיבובים לכיוון אחד, סיבובים לכיוון שני, ולהניח את הרגל על הרצפה, ליישר, רק אראה לכם לשנייה שזה ישר, ולשען כאן שוב, לשמוט את הראש. היד הזאת באה מאחורי הברך, וככה. אוקיי, ושתי הידיים, להחזיק את הברך באוויר. האם במצב הזה אפשר לעשות עיגולים בכף הרגל לכיוון אחד, לכיוון שני? זה קורה בקרסול. מחזיקה ככה. ו1, 2, 3, לתת לרגל ליפול. וכשהן מחזיקות את הברך באוויר ונותנות ליפול, זה נופל במקום שהכי נוח לו להיות, באופן אוטומטי. תנחשו מה. לפני שנעשה רגל שנייה, שימו לב אם מרגישות אחרת. מרגישות הבדל בין רגל ימין לשמאל, במגע עם הרצפה. ויש הבדל, וגם במגע עם הכיסא, עצמות הישיבה, עצמות השט. כל האגן, איך עמוד השדרה, אתן יושבות. עכשיו יישרנו בעצם החזה, בעמוד השדרה בין השכמות. עוד מעט נקפל שוב. בינתיים, בבקשה, קח את רגל שנייה. אצלי זה רגל שמאל, אבל אצלכם אולי ימין, אולי שמאל. נתחיל קודם כל לבדוק שנוח, יציב ונעים בישיבה ככה, קרסול על ברך. וגם מי שלא הייתה בשיעור הקודם, הרבה פעמים עשינו את זה בשכיבה על הגב. אז זו גם כאן, בדומה. נתחיל עם רק יישור וכיפוף של הקרסול מהמקום הזה.
ונוסיף כיפוף של הבעונות בזמן הכיפוף של הקרסול. בעצם עוד כיפוף של הבעונות אבל לכיוון ההפוך. זה כזה אישור שבעונות פונות לכיוון הברך בזמן שהקרסול מתיישר. שנדמה לי שהפסים האלה קצת מסתירות את התנועה, אבל זאת התנועה. אין חובה להחזיק ביד, אבל אפשר גם. יכול להיות שזה גם עוזר להרגיש יותר את העניין הזה. אישור, כיפוף. מדברת על הקרסול, בעצם הבעונות אותו דבר. אבל זה גם סוג של כיפוף לכיוון ההפוך. אילו עשיתי את זה מהיד, זה היה ככה. אולי זה עוזר להמחיש. לנוח ככה. טם טרם טרם. מה קורה בעמוד השדרה? בקו בין עצם הזנב עד הקודקוד, עד התקרה, עד הרצפה. בנשימה. עד כמה הכתפיים נחות, נמוכות. לא ככה, ככה, לא ככה, לא ככה, ככה. ובואו נעשה סיבובים. לכיוון אחד, לכיוון שני. האם הנשימה עדיין קלה, נעימה, המשכית? אפשר להרגיש את התנועה של האוויר בנחיריים. האם נושבות דרך האף או דרך הפה? שוב פשוט לנוח ככה. ולתת לברך לשקוע, לגלוש, לגלוש, לגלוש. להיות כאן. גם כאן. לא יודעת אם עשינו את זה בצד השני, אבל אנחנו עושות את זה עכשיו. לעשות קיפול ואישור אותו באותה צורה בקרסול. עם הבעונות, הכל אותו דבר. לא ממש. וגם עיגולים, כמו קודם, עיגולים בקרסול. לא רע לעשות גם בכף יד. אפשר לעשות את זה. ונעשה את כאילו מסאז' בברך. קודם. נתאפס. נשים את הידיים מהצדדים. לתת לראש. לקפל פנימה ולהיות חופשייה ככה. סוג של קדימה אחורה, לחיצות חזקות על כף היד, לצדדים של הברך, ועיגולים כמו אופניים קדימה, אופניים אחורה. עיגולים מתחת לפיקה בצד הפנימי. כיוון שני.
נעשה את העניין של האישור. קודם צריך להרים את הברך. אני מכניסה את האצבעות משני הצדדים ומרימה. והברך באוויר. 1, 2, 3, בום. איפה נפל? להסתדר שיהיה נוח, נוח, נוח. ועוד שלא רואות, אבל תתחילו להרים את העקבים ולהניח שתיהן בבת אחת. נעשה בידיים אותו דבר. גם בחיוך. חיוך עם שאיפה. ונשיפה דרך הפה. ככה. רק שנייה לנוח, לתת לכפות הרגליים לשקוע לתוך הרצפה, להרגיש את המגע עם הכיסא, איך אתן יושבות, מה הזווית בברך. ועכשיו נרים את שני העקבים ונעשה איתם עיגולים. כיוון שני. עושה גם עם הרגליים וגם עם הידיים אותו דבר. לנוח. שינינו כיוונים, עשינו 2 כיוונים. עכשיו רק להרים את הכריות והבעונות, זאת אומרת כל כף הרגל חוץ מהעקב. העקב נלחץ לרצפה. אני אראה לכם על כיסא, אתן עושות את זה ממש בישיבה. אז בכל זאת, שתראו את הרגל, כאן, כאן. אוקיי. אני מרימה את הכריות ומקפלת את הבעונות ומחזירה. ואתן עושות את זה בישיבה בשתי רגליים בבת אחת. זה כזה מה שאני עושה בידיים, תעשו גם בידיים. זה עוזר. יש הקבלה במוח בין התנועות של הידיים והתנועות של הרגליים, גם כל אצבע וכל בוהן יש להם יותר קל להניע את הבעונות, לשלוט בהם אם עושים את זה ביחד עם האצבעות. כי באצבעות אנחנו רגילות לשלוט. המשיכו עם הנשימה. אוקיי, קצת לנוח ככה בנח הזה, בישיבה הזאת. הרגיש את עמוד השדרה, הקו מהתקרה לרצפה, דרך עמוד השדרה, שיש בטבעיות קשת בצוואר, קשת במותנית. נעבור לתנועה של כאילו נדנדה, שתי הרגליים ושתי הידיים בבת אחת. אתן רואות את הידיים, הרגליים עושות אותו דבר.
נוסיף תנועה כמו שהייתה לנו קודם, של הראש. עוד יותר תיאום. אבל שוב זה כל הראש, המצח והסנטר באותה מידה באות קדימה ואחורה. אני עושה אחורה ביחד כשאני על העקבים וקדימה שאני על המעונות והכריות, ואני חושבת שכאילו הראש נע על מסילה ולא הופכת לא יותר גבוהה ולא יותר נמוכה, וגם הסנטר לא מתקרב לבית החזה. ככה. רגע, הפסקה, מנוחה, נשימה רגועה, רגילה, בלי לנסות לשלוט בנשימה. לבדוק את המצב, אפשר לשנות תנוחה קצת עם מה בא לכם. נסתכל מסביב. כן, הכל בסדר? טוב, בואו נעשה עיגולים בעונות ובכריות. הן נוגעות, עוברות על הרצפה ובאוויר. ולשנות כיוון. אני מסתדרת יותר, בודקת שיש לי זווית של 90 מעלות בברכיים, גם בקרסוליים. כן. אוקיי. ועכשיו נעבור לדברים של לסירוגין. עקב, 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 עקב. עם הידיים אותו דבר. רגע, בואו נסדר שרק נעשה עקב ימין או שמאל, או מה עקב של רגל אחת, וכאילו עקב כף יד של רגל, של יד ההפוכה. נעשה הרבה פעמים באותה רגל, אותה יד, אלכסון כזה. מה זה עושה לאורך היד? במרפק, בכתף, ולא לעשות בכוונה שום תנועה. במרפק בכתף, רק מה שקורה, לא להפריע. גם להמשיך בנשימה ספונטנית, רגילה, קלה, לא להפריע לנשימה. נחמד, בואו נחליף. שימו לב מה קורה בברך. איזו תנועה קורית במפרק הירך. ובכל זאת אפשר להרגיש משהו גם בשכמות. באיזה אזורים של עמוד השדרה מרגישות תנועה או שינוי. האם השילוב הזה, הרגל ביד הזאת, יותר קלה מהרגל ביד השילוב הראשון, או קצת יותר מסובך, דורש יותר ריכוז? או לעזוב את זה.
ננסה לעשות את זה בשתי הרגליים. נתחיל ממש לאט, להרים רגל אחת וכאילו עקב אחד ועקב של יד אחת, ונחליף, כן, ונחליף, אני לא מצליחה להחליף. מה קורה? כן, זה. וזה. בקצב של הגשם. אני יודעת מה אני עושה. שאני לא אומרת, אבל זה קורה. אני עושה גם את הבעונות וגם האצבעות. בצד שני אני עושה את כל הנדנדה הפוך והפוך. בואו נעשה רק רגליים. וכשמרימות בערך עקב אחד, מרימות את הבעונות של הרגל השנייה. אני עושה עכשיו אותו דבר ביד וברגל. זאת אומרת, היד של אותו צד עם הרגל של אותו צד, אבל כמו שאתן רואות בידיים, זה מה שקורה גם ברגליים. כשאתן רואות את הברך עולה, זה זמן שהעקב עולה. אוקיי, יש זמן קצת לשכוח מזה. בואו, כן, תביאו את הראש מצד לצד, ככה, אפשר להשתמש בידיים. ואז, מידיים על הראש, ופעם להביא מרפק ימין לכיוון הרצפה, ופעם מרפק שמאל. ושימו לב כיצד זה משפיע על מפרקי הירכיים ועל הברכיים. ולעזוב את זה, זה רק כהקדמה לעזור לנו בעבודה ביד קרסוליים והכאבים וקריות כף הרגל לכיוון אותי יותר כזה, ואני אעשה בכפות ידיים באותו זמן. כלומר, להביא את הרגליים, להפנות את הכריות והבעונות ימינה ושמאלה. ימינה ושמאלה, כאילו יש ציר, מקום מקביל לזה, באמצע כף הרגל. זאת חלרות. בבקשה. כאן הציר.
עכשיו נעשה את הציר בין הבוהן הגדולה ליתר הבעונות, ונזיז כאילו רק העקבים ימינה ושמאלה. מחזירה את הטלפון לכאן, רק העקבים ימינה ושמאלה. וזה מזיז את הברכיים, אבל ככה, מה שאני עושה בידיים עושות ברגליים. להניח שוב באמצע. האם זה אותה אמצע, והאם מרגישות שזה משפיע גם על השכמות, על העורף, על עמוד השדרה שבין השכמות. קצת לנשום, לשקוע יותר, בצורה ככה שמרגישות איתנות באגן, בישיבה של האגן. כל זה בונה מסגרת טובה, ששימו לב, לא רואים, אבל אני יושבת בלי משענת, ואני יושבת ממש ממש קדימה על המושב. עכשיו, להישען חזק על העקבים, להרים כל החלק הקדמי של כף הרגל, ולהניע את הבעונות ימינה שמאלה. גם כאן זה גורם לתנועה, לא רק מה שאתן רואות, תנועה של הברכיים, אלא גם תנועה בתוך מפרקי הירכיים. מרגישות שמשפיע כמובן על עצם העצה ועל כל עמוד השדרה. קצת עיגולים במצב הזה. כמה פעמים לאותו כיוון, וכמה פעמים לכיוון ההפוך. ונעזוב את זה. עוד מעט נחזור גם לעמידה, אבל קודם כל קצת המשך של אותה תנועה. זה רק רגל אחת, לעשות את הסיבוב החוצה של העקב, כשהציר בין הבוהן הגדולה ליתר הבעונות, זאת אומרת, קצת טיפה, מרימות את העקב, ונשענות יותר לעקריות והבעונות, ומזיעות החוצה, מביאות החוצה כך שהברך קצת שוכבת בחזרה. חזרה לעמוד ממש, וככה. וכל כף הרגל נשארת על הרצפה. עכשיו, פעם הבאה, כשהעקב מגיע הכי הצידה, קצת להרחיק את הרגל ואת הברך, ולחזור. אני אראה אם אני אהפוך את התמונה. דבר כזה, ולחזור. כזה, כף הרגל על הרצפה, ולחזור. אוקיי. נעבור ליד השנייה, לרגל השנייה. קודם נבדוק שאנחנו מסודרות כמו שרצינו בהתחלה. ורק שוב הציר בין הבוהן הגדולה ליתר הבעונות, הברך, העקב הולך החוצה, והברך קצת שוכבת פנימה.
אפשר לסמן עם היד, לא ממש עושה משהו, רק אני מראה לכם את הכיוון. עכשיו שוב, לתת לרגל הזאת, הברך באה, אבל היא רוצה עוד יותר להגיע לכיוון העקב של הרגל השנייה, וכף הרגל שטוחה על הרצפה, העקב יוצאת החוצה ומושכת את כל כף הרגל הצידה וקצת מתרחקת מהגוף. וחוזרת, הברך קצת מתיישרת, כמו ברגל השנייה. אני לא משחקת עם הטלפון שוב, פשוט זה. עוד קצת, שימו לב מה קורה במפרק הירך, וכיצד זה משפיע לאורך עמוד השדרה. נסתדר שוב. לבדוק את המצב. עכשיו שתי רגליים ביחד, הצידה, טיפה לגלוש. הצידה של העקבים על הציר שלה בין הבוין הגדולה לבעונות הקטנות, וזה קצת קולש. מה קורה לכתפיים? מה קורה בראש? אני מרגישה שזה קצת עושה מה שעשינו קודם. נכון? אז בואו נשים את הידיים על הראש שוב, אבל נעשה שניבה בלתי רגילה, בלתי הרגלית. לאיזה כיוון בא? נדמה לי שמרפק בצד שהברכיים שוקות. דווקא עולה על התקרה. מעניין. איפה בעמוד השדרה יש תנועה? אולי הפעם נמשיך עם זה, נשנה את התנועה של הראש, שהראש תפנה לכיוון שהברכיים פונות. בואו נביא את הידיים לכיוון ההפוך. ונביא את הידיים והראש לאותו כיוון. ועדיין העקבים מסתובבים בציר שבין הבעונה הגדולה ליתר הבעונות. ונחזור לאמצע, מרגישה שאני גולשת לכיוון הקצה של הכיסא. זה מקום טוב להיות אם רוצים לקום דווקא. איזה יופי. אני שמה את הידיים על המושב ככה. ואם אין לכם ככה, אם יש לכם ידיעות, זה גם על החלק החיצוני של הידיעות, או על חלק של הכיסא שאפשר. ולהביא את כל המשקל קדימה, בואו כמה פעמים רק נעשה את זה. כך שתרגישו שכפות הרגליים נלחצות לתוך הרצפה, והכתפיים מתקרבות לברכיים. ואני דוחפת את עצמי קדימה, ואופס, קמתי. מקווה שאתן גם בצורה הזאת מצליחות לקום. ואחר שקמתי, אני קצת עומדת ובודקת את התחושה בעמידה, ואני ממליצה שתעשו כמו כן. שימו לב לקצב הנשימה, לעומק הנשימה ולקו בין התקרה לרצפה דרך
הקודקוד דרך עמוד השדרה עד לרצפה. איפה זה מבין הרגליים, איפה זה, הקו הזה נוחת. ושוב, בעמידה נעביר משקל קצת קדימה ואחורה. כוונה על הכריות והבעונות, בלי להרים את העקבים. עד איפה שזה מגיע, ואחורה, כשכל הגוף קו ישר. אני לא אעשה לכם סחרחורת. בואו נעביר את המשקל ימינה ושמאלה. וכמה פעמים לנסות להישאר באמצע. להעביר את המשקל על השוליות הימניות של שתי הרגליים והשמאליות של שתי הרגליים. ככה. תרגישו עם הבעונות מעצמן קצת מתקפלות לכיוון העקב כשהן באוויר. ועכשיו, הביאו רגל אחת טיפה קדימה, ותעבירו משקל על שתי כפות הרגליים, אל הכריות והבעונות, וחזרה אל העקבים. פעם הבאה, תרימו את העקבים בזמן של כל המשקל על הכריות והבעונות, קצת. ואת הכריות והבעונות כשחוזרות על העקבים. רגל אחת קצת צעד קטן קדימה מהרגל השנייה. יפה. בואו נחליף רגליים. הרגל שהייתה קדימה אחורה והרגל שהייתה אחורה קדימה. לשים לב לתחושה האחרת. ונעבור שוב ממשקל על הכריות והבעונות עד משקל העקבים. האם אולי הבעונות מתקפלות כשהמשקל על העקבים? מה קורה בעמוד השדרה? נחזיר את הרגליים למקום עם פיסוק ברוחב הכתפיים, עמידה איתנה יציבה על הרצפה, הברכיים טיפה כפופות. ועכשיו, בשאיפה, קצת תתיישרו, קצת ליישר את הברכיים, ולהעביר את כל רצפת האגן, אפילו כל עמוד השדרה למעלה, והכתפיים למטה. לעבור על הכריות והבעונות. לחזור על כל כף הרגל. אין על כל כף הרגל, אבל יותר משקל לעקבים. ולכופף את הברכיים יותר, לעשות קצת כפיפה, קצת פליה. ושוב לעלות על הכריות והבעונות, להכניס אוויר. דבר שכדאי לעשות כל יום, במיוחד שרוצים להתעורר ומרגישות קצת עייפות. לעזוב את זה. בואו נסיים עם קצת הליכה בחדר במקום, אפילו הליכה במקום בכאילו. אם אפשר, אני
מעבירות את המשקל מרגל לרגל, מהעקבים עד לבעונות. אם אתן יכולות לעשות את זה על המקום יפים, אפשר גם ללכת באמת. הנה אני מתקדמת והולכת באמת. ותרגישו טוב גם ביום סוער זה בכל יום. מקווה שנהניתם מהשיעור. ושבוע הבא, עד כמה שידוע לי, ניפגש כרגיל בעזרת השם. להתראות.